חזרנו. בסדר פסח, בדיוק לפני שנתיים, נכנס לחדר אוכל בבסיס צבאי מבודד בגבול ישראל-מצרים, נהג טיולית, איש בן 50 בערך, שהסיע לשם חיילים. והנהג הצבאי התיישב ליד אחד השולחנות הארוכים, ומולו התיישב חייל והתחיל הסדר, והנהג והחייל התחילו לדבר שיחה רגילה, מאיפה אתה בארץ? אתה הולך חדש, מאיפה עלית? באמת, גם אני. מאיזה עיר? מה אתה אומר? גם אני. וזה נמשך, מאיזה שכונה? גם אני. מאיזה רחוב? גם אני. ולאט לאט התברר לנהג שהבחור שאיתו הוא עושה את ליל הסדר, זה שיושב מולו, הוא הבן שלו. זה הילד שממנו הוא נפרד כשהוא עוד היה תינוק והיה בטוח שהוא לא יראה אותו יותר כבר לעולם. יפעת גליק מביאה את הסיפור הבלתי אפשרי על הפגישה בבסיס הצבאי בגבול מצרים. מה חבר'ה, נפרוץ את החפ"ק. יאללה איליה. באמצע ארוחת צהריים. פעם הייתי רוצה להיות לוחם ביחידה נבחרת, אבל בסדר, אני שמח במה שאני עושה עכשיו. זה טוב שזה ככה. לא קיבלו אותך? אפשר להגיד ככה. כי אני בן יחיד, אמא לא חתמה לי. לא שמה חתימה. מעלה, קדימה, פתה, יאללה. איליה קובלנוב הוא כבר ישראלי לכל דבר. הוא משרת בחיל התקשוב בחטיבה המרחבית סגי בגבול ישראל-מצרים, ועוד חצי שנה יסיים את תפקידו כנגד בקבע. לפני 11 שנים עלה מרוסיה עם אמו, אביו נטש אותו כשהיה בן 3. אני חושב שאני קיבלתי חינוך די טוב. לא די טוב, פשוט מצוין. אבל היה חסר קצת, מה שאמרתי, היה חסר קצת אבא. טוב, תקשיבו, אנחנו כרגע בהקפצת תרגיל, באתי לאיזשהו חבר הביתה אליו, ובדיוק נכנס אבא שלו, חשבתי לעצמי, תשמע, איזה כיף לו שיש לו, שהוא יכול להגיד לאבא שלו, כאילו, אבא, בוא נעשה את זה, יאללה, בוא. כאילו, בלי שום הגבלה. בלי לחשוב בכלל. נוף שלנו זה לא כמו שפה נוף פה. נוף שלנו זה ערים ויערות. הכל ירוק, יערות, עצים 30 מטר. סיביר. יפים גרמפל בן 51. למרות שעלה מרוסיה בשנת 91, הוא עדיין מרגיש זר בארץ החדשה. כבר כמה שנים הוא ישן בחדר סחור בקומה השנייה של מוסך באזור התעשייה של באר שבע, מתפרנס משיפוץ משאבות סולר ומהסעות חיילים באוטובוסים לפעילויות מבצעיות. מה המצב שלך היום? בסדר, בסדר גם, אני עובד. אתה לא מתלונן? לא. עובדים. למרות שיפים נמצא בישראל כבר 18 שנים, איש אינו בא לבקר אותו בחדר שבעליית הגג של המוסך. אין לו מכרים רבים, וגם אף אחד מבני משפחתו לא עלה איתו ארצה. די, אני לבד. לא צריך, אין לי משפחה, אין לי כלום. אני לבד. זה קרה בדיוק לפני שנתיים, בליל הסדר. הנוף המדברי של גבול ישראל-מצרים סיפק את התפאורה המדויקת לסיפור שכאילו יצא מתוך אגדת אלף לילה ולילה. היינו בפעילות מבצעית. חזרנו ממש מאוחר בערב, בליל הסדר, מהפעילות, ונכנסנו ישירות פשוט לאכול איך שאנחנו היינו. בלי... אפילו לא שטפנו ידיים, כאילו, ככה ישירות. נכנסנו, יושבים, מדברים. באותו ערב חג היה גם יפים במשמרת. יחד עם הטיולית הצבאית אסף והוריד לוחמים לפעילויות ולמוצבים באזור הגבול. קצת לפני שנכנס החג, החליט לעצור באחד הבסיסים כדי לנוח ולחגוג את ליל הסדר. נכנס איזשהו בן אדם, פשוט בן אדם. לא משהו מיוחד. שיער ארוך, קוקו כזה, משקפיים, שפם. לא משהו מיוחד.
באותו שולחן. אם הוא היה בשולחן אחר, זהו, אני לא פגש אותו. בסדר? התחיל לדבר איתי. כאילו, לא התייחס לכל מי שיושב פה לידי, התחיל לדבר איתי. מאיפה אתה? שם, מאורל? איזה עיר? סובלוס? אני הייתי לו, גרתי כאן ככה וככה, ברחוב כזה וכזה, וזהו, זה הכל. הוא אומר לי, וואלה, תשמע, גם אני פעם הייתי גר שם, לפני 18 שנה. קוראים לך איליה, משפחה קובלנוב, כן. זהו, אני אבא שלך. את לא יודעת איך לאכול את זה, כאילו, איך לאכול אחרי מה שאומרים לך דבר כזה. זה פשוט לא נכנס לגרון. כל מי שהיה לידי, כל החבר'ה שחזרנו איתם, ישבנו, היו פשוט בהלם. שוק טוטלי. זה מכה, זה סטרס, זה... מ-86 אני לא ראיתי את זה. ופתאום פגשתי באיזה בור, באיזה סוף העולם, באותו שולחן על ידי. מח"ט אמר זה נס, אלוהים, לא יכול להיות כזה. במשך כל השנים לא ידע יפים היכן בדיוק בנו ומה עלה בגורלו. במשך יותר מ-20 שנים לא יצר רעב קשר עם בנו, פשוט משום שלטענתו זה היה בלתי אפשרי. רק כשעלה לישראל נרמז לו שייתכן שגם איליה ואימו מתגוררים בארץ, ולמרות זאת, הקשר בין האב לבין הבן לא חודש. לא אשכח את זה שהגעת לש"ג. אתה עומד לי כאילו פה, ככה אתה עומד לי. ואני לא מבין אותך. אתה עומד לי ככה. ואני אחראי לי, מה יש לך? בא ואתה אומר לי, תשמע, בן שאתה לא תאמין. נו, פעם אתה והשטויות שלך, בן שאתה לא תאמין. מה יש לך, כאילו? תשמע, שב לידי. ואומר, אתה לא תאמין, אחרי 30 שנה פגשתי את אבא שלי. היה משהו מטורף, כאילו. אין דברים כאלה. דברים לא מהעולם הזה. בהתחלה לא האמנתי לזה. זה די מצחיק לשמוע. מצחיק? מצחיק. דמיין איך אני הייתי, עד כמה מצחיק היה לי. כן, תספר לי על זה. הייתי בשוק ממך. הייתי בשוק טוטלי. שנעמדת לי ככה. אתה לא תאמין, בן שלי. חצת אותי, אני לא הבנתי כבר מה קרה. Ну что, я полетел, меня увезут, давай, увидимся. התחלתי לבכות מאוד. ממש בכיתי למשך שלא היה איזה רבע שעה. Давай, увидимся. כעס, איפה היית? כן, כל כך הרבה זמן. איפה היית כל הזמן הזה שהייתי צריך אותך? זה הכל. בשנתיים שחלפו מאז ארוחת ליל הסדר המשונה, הם כמעט לא נפגשו. לאיליה זה קשה מדי, וגם יפים לא לוחץ בעניין. מפעם לפעם הם קובעים לשתות בירה ומשוחחים בטלפון. לאחר יותר מ-20 שנה, הפערים כמעט לא ניתנים לגישור. זה לא שאני אומר עכשיו, כן, אני עכשיו עם אבא, וזהו, הכל טוב, הכל פנטסטי. לא, זה לא נכון. אם יהיה, בעזרת השם, אם אני אתחתן, אני בחיים לא אעשה את הדבר כזה. כאילו, אני לא משנה מה, אני אהיה תמיד עם ילד שלי. תמיד, לעולם. אין מצב. אתה אוהב את אבא שלך? אוהב? שבע. התקלת אותי עכשיו. לא יודע. התקלת אותי. אני לא יודע לענות. עבדים היינו לפרעת מצרים, ויצאנו
אדוני אלוהינו, משם ביד החזקה. השנה הם עושים את הסדר ביחד. אבא יפים, הבן איליה, שימי השכן וארבעה חתולי רחוב. ואולי עכשיו משהו באמת מתחיל להשתנות. מה השתנה הלילה הזה מכל הלילות? סלחת לו? לא יודע להגיד. זה לא כן וזה לא לא. זה משהו שצריך עדיין להקיל את זה. שלושה אני יודע, שלושה אני יודע. קשה מאוד להוציא את המילה הזאת מהפה. איזו מילה? אבא. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. הכי בולט זה כמה הם דומים. אמנון אברמוביץ', בוא